אני צעירה בתכלס. גם את יותר צעירה ממני, אבל אנחנו נשים צעירות. אני מלווה אנשים שהם מבוגרים ממני, והם באים ואומרים, את ילדה. לא נראה לי שאם הייתי גבר, הם אומרים לי, אתה ילד. נכון. כאילו, את מבינה? מסכימה איתך מאוד. אומרים לי, את ילדה. בסוף סומכים עליי והולכים אחריי, והכי מבסוטים בעולם וזה, אבל יש את העניין הזה, רגע, את ילדה. מה ילדה? אני בת 33, יש לי ילדים משל עצמי, לא הבנתי, כאילו. אני לא נתקלתי שאמרו לי, את ילדה. לא יודעת למה האמת. פחות התעסקתי. היי חברים, אתם מאזינים לצמיחה חופשית. אני יודעה גוטסמן, מאמנת ויועצת עסקית, ואחרי מעל עשור בעולם העסקי, אני כאן לחלוק איתכם את כל הטיפים והתובנות, מיזמות ושיווק ועד מיינדסט והתפתחות אישית, בלי מילים גבוהות, רק שיחות אמיתיות על מה שבאמת עובד. אז קחו הפסקה, תשבו בכיף, ובואו נצמח יחד. יאללה, מתחילים. לטובת מי שלא מכיר אותך, אני אשמח לשמוע כמה מילים עלייך, על המיזם שאת עושה, שהוא סופר מעניין, ונשמח לשמוע. אז אני אביבית אוחנה, מייסדת ומנכ"לית של ארגון אלי. זה Entrepreneurship Leadership Israel, ארגון שבעצם מעצים את הדור הבא של מנהיגים יהודים בעולם העסקים, מכל העולם, בעיקר מארצות הברית, אבל גם ממעל 12 מדינות בעולם. וואו. ומחבר אותם להייטק הישראלי, ליזמות, למנהיגות. איך הגעת לזה? כאילו, איך עלה לך הרעיון הזה? זה סיפור נורא ארוך. יאללה, נו. כמה זמן יש לנו לפרק? יאללה. לדעתי החיבור שלי לארצות הברית באופן כללי התחיל, לדעתי זה היה בגיל 13. וואו. שיום אחד קיבלתי שיחה, הייתי עם אבא שלי בתחנת דלק, קיבלתי שיחה מאמא שלי, תקשיבי, סבתא שלחה אימייל, יש אפשרות לנסוע למחנה קיץ בארצות הברית, מעניין אותך? טוב, יאללה, כאילו לא יודעת יותר מדי, טסה. לבד, כאילו, לבד. בקיץ כזה של הילדים. אוקיי. בקיץ, לבד, בת 13, חושבת שיודעת את השפה כמו שצריך, מגיעה לשם, שבועיים ראשונים, מבינה כמה מילים ושם זה נגמר, עד שלומדים את הסלנג שלהם, את המהירות של איך שהם מדברים, את המבטא. ושם בעצם, אני חושבת שהתחיל החיבור העמוק שלי לקהילות היהודיות בארצות הברית. זה הפך להיות ממש חלק ממני, חלק מהאישיות שלי, ממי שאני, מהפשן שלי, מה-day to day שלי. וזה צד אחד בעצם של הארגון. בצד השני, זה בעצם עולם העסקים והיזמות. נחשפתי אליו, לדעתי, כל החיים, מגיל צעיר. וואלה. אבא שלי הוא איש עסקים, ותמיד, במקום ללכת לשחק עם ילדים, הייתי מעדיפה להישאר ולשמוע את השיחות של המבוגרים, ולשמוע איך הוא עושה משא ומתן, ואיך הוא מדבר, ואיך הוא סוגר עסקאות וכולי. מה הוא עושה? הוא סמנכ"ל של קבוצת שלמה. זו קבוצה שיש לה 12 חברות, אם אני לא טועה, כאן בארץ, אפקון, מספנות ישראל, שלמה ביטוח, שלמה סיקסט, והוא בעצם הסמנכ"ל תפעול, לוגיסטיקה, ביטחון, אני מקווה שאני לא שוכחת משהו, של כל הקבוצה. מהמם, וואו. כן. כאילו מאז שאת ילדה זה מה שהוא עשה? או שהוא עבר דברים? כאילו שאת אומרת שהקשבת לשיחות שלו וזה, זה היה... לא, הוא התחיל בחברות אחרות, הלך והתקדם. כן. אבל משם הגיע החיבור לדעתי גם הראשוני. יפה. ומה אימא שלך? זהו, עברנו לשיחה על ההורים, אבל זה סופר מעניין אותי, כי זה, כאילו אני מרגישה שזה ממש בונה אותנו. מאוד, מאוד. עד היום דרך אגב. כן? כן. את עדיין מקשיבה לשיחות שלו? כן. וואלה. האמת שכן. מטורף. כן. אימא שלי גם עבדה בהייטק, והיום היא כבר, אני לא זוכרת כמה שנים, אבל היא עובדת במוזיאון המדע בירושלים. וואלה. כן. אחראית לכל התאום קבוצות, פעילויות, כל מי שמגיע מבחוץ, אז היא שם. אז איך הגעת אוקיי, אז העסקים היא שם, אבל איך נולד הרעיון הזה? איך הגעת, איך את מקשרת, איך התחלת, כן. איך זה קרה? אז מצד אחד היה לי מאוד ברור שאני רוצה להיות בעולם העסקים, להקים משהו משלי. עבדתי בכל מיני חברות הייטק, בסטארט-אפים,
גם תוך כדי הלימודים וגם אחרי, ניהלתי חברות, הקמתי חברות מסוג שונה, ומצד שני החיבור לארצות הברית ולקהילות היהודיות שם היה משהו שתמיד מאוד מאוד משך אותי, ורציתי מאוד להבין מה אני יכולה לעשות שקשור גם לזה. בינואר 2023, האמת שזו הייתה איזושהי נקודת מפנה סופר חשובה. סיימתי ב-2022 את הלימודים באוניברסיטת רייכמן, למדתי מנהל עסקים וחדשנות דיגיטלית, רציתי להתקבל לזל, את יודעת מה זה? כן, התוכנית של כן, אני יודעת מה זה, שמשקיעים בסטארט-אפ שלך, כן. משהו כזה, נכון? שמקימים סטארט-אפ. כן. אני, מאז שהתחלתי את הלימודים, כבר בשנה הראשונה, למרות שלדעתי רק בשנה האחרונה אפשר להתקבל לתוכנית, הלכתי ושמעתי מה בעצם צריך כדי להתקבל לתוכנית. והכנתי את עצמי לאורך הדרך. ובשנה האחרונה הייתי בחילופי סטודנטים, ושחזרתי ישר התחלתי להתמיין לתוכנית. זה מיונים של 8 חודשים, וואו. 100 אנשים בסוף מתקבלים, לדעתי 20, משהו כזה. עברתי שלב ועוד שלב ועוד שלב, והגעתי לשלב האחרון. שבועיים של בוטקמפ באוגוסט 2022, ואמרתי, טוב, זהו, כאילו אני בפנים, ואני בפנים ב100%. ובשבועיים האלה הייתי לחוצה. לא הייתי, לדעתי, לא הבאתי לידי ביטוי את היכולות שלי בצורה הכי טובה. וואו. ולא התקבלתי. אני מרגישה שיש פה כאילו כזה, הייתי יכולה לעשות אחרת. לא, האמת שהכל קרה לי טובה. כן, יופי. הכל ממש קרה לי טובה, אבל באותו רגע זה היה די משבר, אוקיי? מה אני עושה? עבדתי בסטארט-אפ באותה תקופה. אני חוזרת לעבוד בסטארט-אפ, אבל בשבועיים האלה חלמתי בגדול, וחלמתי על דברים שמשנים את העולם, ודברים שאני מקימה, ופתאום לחזור לתפקיד שלי, איך רגע אני עוברת מהעולם שבו אני מדמיינת ורוצה להשפיע ולעשות כל כך הרבה, בחזרה לעולם יותר תפעולי של התפקיד שלי ומה שאני צריכה לעשות ב-day to day. עבדתי עוד חצי שנה בסטארט-אפ, אבל פשוט הרגשתי שזה לא המקום המדויק לי כרגע. ואמרתי, טוב, אני רווקה, אין לי כרגע התחייבויות, סיימתי לימודים, החלום שלי זה להקים משהו משמעותי, מה אני עושה? עזבתי את הסטארט-אפ, וכמו שאמרתי, תמיד ארצות הברית משכה אותי, ואמרתי מה אני יכולה לעשות שקשור לשם. לא היה לי מושג, אמרתי עסקים, ארצות הברית, אני לא יודעת מה, בכלל לא יודעת מה, אבל משהו קורה לי שם. התייעצתי עם חברה, שהיום היא אחת החברות הכי טובות שלי, אז היא הייתה מישהו שאני מכירה, אבל עוד לא חברות קרובות. כתבתי לה באינסטגרם, לא היה לה זמן אפילו לשבת איתי לקפה, התכתבנו בכמה התכתבויות, והיא אמרה לי, תקשיבי, יש כנס שנקרא IAC, זה של ה-Israeli American Council. איזה מבטא יפה יש לך? תודה. בגיל 13 אני עובדת עליו. היא אמרה לי, זה בעצם של כל הקהילה היהודית, אמריקאית, ישראלית, ואני עד היום זוכרת את המילים שהיא אמרה לי, אם את רוצה לפתוח לעצמך דלתות בקהילה היהודית בארצות הברית, תטוסי ל-IAC. נכנסתי לאינטרנט, קראתי טיפה מה זה הכנס הזה, אמרתי, טוב, אני לא מכירה אף אחד, החברים היחידים שלי בארצות הברית זה החברים מהמחנה, זה לא קשור למה שאני רוצה כרגע לעשות, לא הכרתי אף אחד, היה לי תקציב מוגבל, לא הייתה לי מטרה ספציפית, זאת אומרת, לא באתי וידעתי את זה אני רוצה להקים וזה הצעדים, אבל באתי עם ראש פתוח, קניתי כרטיס, טסתי, בטיסה הכרתי מישהי שגם היא היום אחת החברות הכי טובות שלי. וואו. כן. והכרתי הרבה אנשים שם. מתי זה היה כל זה? ינואר 2023. זה נקודת המפנה שם. נכון. אוקיי. ומה היה שם? שם המשכתי, לדעתי נתתי ממש כאילו לדברים שקורים כזה, ללכת אחריהם ולהקשיב ללב וללכת ולהיות מאוד פתוחה להכל ולתת לעולם לעזור לי, אני חושבת. מדהים. איזו תודעה של שפע, של קבלה. כן, ממש. וואו. ואז מה, לאן זה הוביל אותך? שם הכרתי המון אנשים, גם מהקהילה היהודית, בהמון סטייטס בארצות הברית, גם מעולם העסקים, נפגשתי עם הרבה יזמים, ושם מאוד חיפשתי רעיונות. כל יום היה לי רעיון אחר, ואז אני בודקת את זה ובודקת את זה, ומדברת עם היזם ההוא ועם המשקיע הזה. ואז זה לא וזה לא, אבל מה כן? וממשיכה לחפש, פותחת את העיניים, מסתכלת, איפה יש בעיות שאפשר לפתור. וכשהייתי בסן דייגו, אז הזמינו אותי להעביר הרצאה באוניברסיטת SDSU, במועדון שנקרא תמיד. זה מועדון שבעצם נותן לסטודנטים הזדמנות להתמחות בסטארט-אפים ישראלים.
וואו, כן. מגניב, אז זה נשמע, אוקיי. שם עשיתי את ההרצאה, נראה לי הראשונה שלי בחיים. ולא ידעתי על מה, אמרתי כן, ברור, אני רוצה. לא היה לי מושג על מה לדבר. והם אמרו, תספרי את הסיפור שלך. הייתי 5 שנים קצינה בחיל האוויר, עשיתי 3 תפקידים מאוד משמעותיים. הייתה לי איזושהי דרך יזמית עד אז של חברה שהקמתי, של חברות שעבדתי בהן, התמחיתי בהן, קצת קשרים בתעשייה, וסיפרתי פשוט את זה. וסיפרתי למה הגעתי לארצות הברית. וחשפת להם שעדיין עוד אין לך את הרעיון, עוד עדיין מחפשת את עצמך, או מה היה בהרצאה הזאת? זה fake it till you make it, את לא יכולה להגיד את זה. זהו, זה מה שאני תוהה. כן, לא, שם אמרתי, הולך להיות משהו גדול, I can't tell you yet. I can't tell you yet, stay tuned. Follow up and... יפה. כן. אוקיי. אבל ידעתי שיהיה משהו גדול, לא ידעתי מה. אבל אמרתי, אני עובדת על זה. טוב, זה היה אמת, זה לא היה... נכון. אוקיי. ובסוף ההרצאה היו כאילו מחיאות כפיים, כאילו אני לא יודעת מה היה על הבמה, לא הבנתי מה קורה, הגיעו להצטלם איתי. זה חמודים? מאוד, כן. איזה כיף לעמוד על במה. נכון. זה מרגש. זה מרגש מאוד, כן. אוקיי. ומה את עושה, כאילו מה עכשיו? אז איך הגעת לזה? נו, התחלת? עברו כמה חודשים מאז, עד שנפל לי האסימון, זה לא היה בקלות, הייתה עוד תקופה מאוד מאתגרת בדרך של זה כן, זה לא, חוזרת לארץ אפילו לא יודעת מה לעשות, נפגשת עם מנכ"לים, מנסה להבין מה הם צריכים, הרבה בדרך. אלי, חשבתי על הרעיון הזה כמה חודשים אחרי שחזרתי בעצם מארצות הברית, הבנתי שהיה שם משהו מיוחד, אבל לקח לי הרבה זמן לזקק את זה ולבנות את מה שזה היום. כשהתחילה המלחמה ב7 לאוקטובר, נראה לי שם הייתה עוד איזושהי נקודת תפנית. התגייסתי ישר למילואים, הייתה לי חברת שיווק בזמנו, שכחתי שיש לי לקוחות בכלל, כאילו ממש לא ידעתי מה יהיה מחר, אני חושבת שחייתי ממש מהרגע להרגע, את כל הלקוחות שהיו לי איבדתי. ואז אותה חברה שאמרה לי לטוס לארצות הברית, אמרה לי, אביבית, אבל זה הזמן לאלי. כאילו, את רוצה לקרב בין הקהילה היהודית בארצות הברית לישראל. זה הזמן. ואז התחלתי, תוך חודש, או אפילו פחות, הוצאתי את התוכנית הראשונה של אלי. וואו. כן. שמה זה אומר? מה זה אומר התוכנית הראשונה? מה? כן. אז בגדול, התוכנית הראשונה התחילה לגילאי 18 עד 35, Young Professionals. הרעיון היה, שוב, לחבר בין הקהילה היהודית בארצות הברית לישראל, ולהעצים את הדור הבא של מנהיגים יהודים בעולם העסקים. לתת להם את המעטפת של כל מה שהם צריכים, כדי להתחיל צעד אחד לפני כולם, ועם יתרון בעצם. וכמובן שהם מחוברים לישראל, לזהות היהודית שלהם, ורוצים לתמוך בישראל ולעזור ולהיות הפנים שלנו בעולם. אז התוכנית בעצם מורכבת מ10 מפגשים, שהם נפגשים עם יזמים ישראלים, משקיעים, מומחים. רגע, אבל לפני, סליחה שאני קוטעת אותך, כי כן. לא הקטע של האורך של התוכנית, מי האנשים שכאילו מגיעים לתוכנית? הם אמריקאים שרוצים לעבוד, לא כל כך הבנתי. אז בגדול, כשפתחתי את התוכנית, כתבתי ספציפית ארצות הברית, אבל נרשמו אנשים ממעל 12 מדינות ברחבי העולם. מי הם? הם Young Professionals בגילאי 20 עד 35, שבעצם רוצים להיכנס לעולם היזמות, לעולם העסקים, או להקים משהו, או לעבוד באיזושהי חברה בעולם הזה, ובעצם מחפשים גם את הנטוורק הגלובלי, גם את הקשרים בתוך התעשייה, כלים של מה צריך כדי להצליח, ובעצם את המקום שיפתח להם את הדלת הראשונה. כדי שהם יוכלו להתחיל את הקריירה שלהם או למנף אותה, להיות חלק מקהילה מאוד משמעותית של יזמים, של מובילים, של מנהיגים. וכולם יהודים? כאילו זה החיבור? כולם יהודים, חוץ מאחד האמת, וואלה. שמסן פרנסיסקו, אם אני לא טועה. שאני זוכרת שהוא כתב לי, תקשיבי, אני לא יהודי, אבל אני ממש רוצה לקחת חלק. וואו. אמרתי, בשמחה, אין לי שום בעיה עם זה. וואלה, כן. מגניב, וואו. איזה יופי. אז את עוזרת להם בעצם להתחבר לחבר, כאילו, מה בדיוק המיזם מעבר לזה שהוא מלמד אותם, מה... אז תחשבי שיש מישהו בגילאי ה-20-30 כן. שלו, שבעצם רוצה יותר או להיות יזם בעצם,
או לעשות את דרכו בתוך עולם היזמות או ההייטק, אבל הוא לא יודע איפה להתחיל. מה בעצם, זה שפה שונה לחלוטין, מה המושגים שצריך לדעת, איך זה נראה להיות מנכ"ל, מה צריך כדי שיהיה לך יתרון לעומת אחרים. הפרסונל ברנדינג, למשל, בלינקדין, זה משהו סופר חשוב היום בימינו. איך נראה הדרך הזו, איך נראית הדרך בעולם היזמות, איך אני מתחבר לעוד אנשים, איך אני בונה את הרשת נטוורק שלי, המון המון דברים. אז בעצם זה כל המעטפת, כולל אירועים שאנחנו עושים בחברות הייטק, וזה בעצם צד אחד של הארגון, של ה-Young Professionals. היו כבר 4 תוכניות כאלה. וואו. ממש שבוע הבא תושק התוכנית החמישית שתתחיל בינואר. מטורף. ואני יכולה להגיד לך שגם כאלה שהשתתפו במחזור הראשון שהיה לפני 2 או 2.5, עד היום הם פעילים וחברים של אנשים שהם הכירו בתוכנית, ויש להם מישהו בכל מקום בעולם, וחלק עשו מיזמים משותפים ביחד, והרבה דברים יפים שיצאו מזה. יפה מאוד. כן. ואיך את מנהלת את זה בזום? כאילו הכל מרחוק כזה? אז התוכנית בזום. יש גם מפגשים פרונטליים? יש איזה משהו מגניב כזה שנפגשים מכל העולם? כן. כן, באמת? כן. התוכנית עצמה היא בזום, כמובן, בגלל שיש אנשים מכל העולם. האירועים הם אירועים פרונטליים. עשינו כמה אירועים עם TLV Tech Week, עם הסייבר טק, אירועים בגוגל פור סטארט-אפ, עם הרבה יזמים מובילים פה בתעשייה, משקיעים, הרבה אירועים בעצם לקהילה שלנו שהיו עד היום. וואו. שמי, את אישה סופר סופר מרשימה, איזה יופי. תודה רבה. ומה, כאילו, איך זה משתלב עם החיים האישיים? אפשר לשאול? כן. בהתחלה זה לקח הרבה זמן. כאילו הייתי עובדת עד 3-4 בלילה, צריכה ללמוד הכל מאפס, איך מקימים משהו, איך אני בעצם יוצרת את הקשרים כדי לבנות את זה, איך אני גורמת לאנשים אחרים להאמין בוויז'ן שלי ולרצות להיות חלק, ועד לדברים היותר טכניים של להקים אתר. האם אני לוקחת מישהו, האם אני מקימה את זה בעצמי, איך אני בונה סילבוס, איך אני עושה את השיווק הנכון, המון דברים. איך זה להיות אישה בעולם היזמות, בעולם העסקים, בבינלאומי, זה כאילו נשמע גדול כזה. נכון. אני חושבת שיש יתרונות וחסרונות. גברים הרבה יותר קל להם לבוא ולהגיד, היי אחי, מה קורה? וזה נשמע טוב, ואישה כן צריכה לשמור, זאת אומרת, היא לא יכולה... לפלרטט. נכון. היא צריכה להיות מרשימה ומקצועית ולעשות את זה בדרך מאוד עדינה, שלא ישתמע לשתי פנים בעצם. עד היום באמת לא הרגשתי משהו אחר. כאילו לא הרגשתי שיותר קשה לי בגלל זה, או יותר קל לי בגלל זה. באמת? אני מלא פעמים מרגישה שאם הייתי גבר, היה לי יותר קל בחיים. באמת? את לא מרגישה את זה? לא. את יודעת שיש דבר כזה, מוכח מחקרית, כן. שיש העדפה במוח האנושי לשמוע קול של גבר. כאילו אם אני שומעת קול של גבר ולא קול של אישה, אז בתת מודע אני יותר אסמוך על מה שהוא אומר. אז תחשבי כמה אנחנו צריכות לעבוד קשה, רק בשביל תחשבי על איזה עומקים זה יושב. נכון. כאילו אני מרגישה את זה במלא דברים. אבל... במה נגיד? גם בהקשר הזה, גם בהקשר של, נגיד, מגיעים אליי אנשים לייעוץ עסקי, אני צעירה בתכלס. גם את יותר צעירה ממני, אבל אנחנו נשים צעירות. אני מלווה אנשים שהם מבוגרים ממני, והם באים ואומרים, את ילדה. לא נראה לי שאם הייתי גבר, הם אומרים לי, אתה ילד. נכון. כאילו, את מבינה? מסכימה איתך מאוד. אומרים לי, את ילדה. בסוף סומכים עליי והולכים אחריי, והכי מבסוטים בעולם וזה, אבל יש את העניין הזה, רגע, את ילדה. מה ילדה? אני בת 33, יש לי ילדים משל עצמי, לא הבנתי. אני לא נתקלתי שאמרו לי, את ילדה. לא יודעת למה האמת. פחות התעסקתי בעניין המגדרי הזה. מאוד האמנתי במה שאני עושה. היו דווקא פעמים שלא דיברתי איתך על הצד השני עדיין של הארגון, תכף אני אספר לך. אבל לדוגמה שאני עובדת עם בתי ספר תיכון, יהודים בארצות הברית, אז דווקא הם מאוד אהבו את זה שאני אישה, כי הם רוצים לתת השראה לבנות נוער שלהם, לנערות, להצליח ולהקים דברים, וזה דווקא היה מבחינתם בונוס, זה היה יתרון. מהמם. כן. יפה.
ומבחינת, כאילו בא לי לדבר גם על החיים האישיים, לא רק עסקי, קצת שיהיה עניין. נכון. כאילו את מרגישה כל מה שסיפרת זה נורא נורא מרשים, ואולי אפילו קצת מאיים. את מרגישה שזה מאיים על בני המין השנים ברמה הזוגית? לפעמים כן. אוקיי. תמיד אני רווקה. תמיד אני מתלבטת, נגיד, אם על ההתחלה להגיד שאני הקמתי את הארגון ובנכ"לית של הארגון, או להגיד שאני עובדת באלי, או משהו כזה. אבל תמיד אני מנסה גם להזכיר לעצמי שמי שיהיה איתי בסופו של דבר, דווקא יעריך את זה מאוד בי ויואב את זה, זה לא יאיים עליו. אני חושבת שזה צריך להיות גם מישהו שמביא איתו המון דברים. חד משמעית. כן. אבל כאילו עצם המחשבה של לבוא ולחשוב, אני אגדיר את עצמי עובדת, כן. אני אגדיר את עצמי, זה משהו שיכול להיות רק לנו. נכון. זה לא יכול להיות שגבר עכשיו יגיד, אני לא אספר שאני ממנכ"לת לכם, נכון. זה המיזם שלי, נכון. אני אחרטט שאני עובד, להפך, אולי ההפך. נכון. אולי הוא איזה מנהל מכירות, והוא יגיד. כן, ממש, כן. נכון. כי הם, משהו בגברים לדעתי, אין להם בעיה גם להרעיף על עצמם, ולדבר דברים בביטחון, ולהעצים אותם, וזה משהו שגם אנחנו לדעתי צריכות להרגיש איתו בנוח. לא להיות ביישניות יותר מדי ולהצטנע, אלא גם להגיד את הדברים בביטחון כמו שהם, ולהיות גאות בזה. חד משמעית. ומה החלק השני של המיזם? במעבר חד. כן, נכון. אז יש בעצם את אלי יאנג פרופשיונלס, שסיפרתי לך עליו. נכון. ויש את אלי נקסט ג'ן, שזה בעצם לבני נוער, בתיכונים יהודיים בארצות הברית, וממש בקרוב גם בעוד מקומות ברחבי העולם. וכשהקמתי את אלי, אז בעצם המטרה הייתה להעצים את הדור הבא של מנהיגים יהודים בעולם העסקים. ואמרתי לעצמי, למה לא כאילו ללכת גם לדור היותר צעיר, לא רק ליאנג פרופשיונלס. הם מאוד בוגרים, מאוד אינטליגנטים, הם רוצים להשפיע, הם רוצים להקים דברים, ויותר מזה, החיבור שלהם לישראל יותר מאי פעם חשוב היום. הם הולכים להיות הפנים שלנו גם בעולם העסקים, לא משנה איפה הם יעשו, בארצות הברית, באירופה, בדרום אמריקה, וזה סופר חשוב שהם יהיו מחוברים לדעתי לזהות היהודית שלהם, לישראל, ידאגו להשפיע לטובה גם כשהם יהיו בתפקידים בכירים. אז אלי נקסט ג'ן בעצם הם בתיכונים, התוכנית הזאת, בארצות הברית, קרוב בעוד מקומות, וזו תוכנית של שנה שלמה, לא של 10 מפגשים, שהם נפגשים, תחשבי על זה, בגילאי 15 עד 18, לפגוש יזמים מובילים מההייטק הישראלי, משקיעים, מומחים, לדבר איתם בשפה כזאת, הם בסוף מקימים סטארט-אפ במהלך התוכנית, מי שמהם רוצה להמשיך איתו ויש פה באמת פוטנציאל עסקי טוב, גם יקבל חיבור למשקיעים. מטורף. כן, חלקם ממש מקפצה. ממש. ויש בכל התוכניות שהיו, יש כבר אנשים שאנחנו מכירים, שהצליחו כאילו כבר... מהנקסט ג'ן? לא מהנקסט ג'ן. גם אפשר, כן, משניהם. יש הרבה האמת, יש יזמים שהקימו כל מיני סטארט-אפים מדהימים, חלקם גייסו, חלקם עוד לא. יש לנו בוגר בניו יורק שהפך להיות חלק מהבורד של IAC, הארגון שאמרתי לך, בניו יורק. כן. של הכנסים. נכון, זה הכנס השנתי שלהם, יש להם גם פעילות שוטפת באמת לאורך כל השנה. איזה מרגש. זאת מרגישה משמעות בעבודה? מאוד, מאוד, מאוד. את יודעת, לפני כמה ימים בדיוק חשבתי על זה, כמישהו שמנהלת את זה, וכל הזמן חושבת גם קונקרטית, תפעולית, ומה הצעדים הבאים, ומה צריך לעשות. עצרתי רגע ואמרתי, רגע, שימי את זה בצד, ושחשבתי על אותם, גם אם זה היה פרופשיונלס, ובעיקר גם הבני נוער האלה, ומה שזה נותן להם, הרגשתי סיפוק אדיר, כאילו זה ממש משפיע עליהם על החיים, בצורה הכי יפה שיש. משנה חיים אפילו. נכון. זה דברים, הלוואי שהיינו יכולים לקבל את זה. נכון. יש לך גם ישראלים בתוכנית? בטח. כן? זה כאילו, מגניב. של היאנג פרופשיונלס. הנקסט ג'ן זה עדיין בארצות הברית, עוד לא הגיע לארץ, אבל יאנג פרופשיונלס בוודאי, מישראל, מכל העולם.
איך זה לנהל תפעולית עסק בינלאומי, אפשר להגיד? מאתגר, אבל גם כיף. כן. אני אוהבת לעבוד עם חול, אבל זה אומר שאני... מה, זה גם שעות? שעות, כן. לעשות, את לא עובדת 8 עד 5. את עושה לפעמים פגישות גם ב-10 בלילה. אז זה מחיר, אבל משמעות. נכון, כן. יפה, מגניב. איזה רגעים בתוך הקריירה שלך, בתוך כל המיזם, בתוך כל הדבר הזה, הרגשת שאת עושה משהו שהוא כאילו מעבר כאילו שאת ממש הולכת על משהו שאת לא יודעת יעבוד, לא יעבוד, משהו מפחיד, איך התגברת, מה עשית, מה היית מציעה לאנשים שהם עכשיו אולי שומעים אותנו ומתמודדים עם הפחד הזה, עם החוסר ודאות הזאת. היית מלא זמן בחוסר ודאות. היית כאילו לא יודעת בדיוק מה תעשי, חוקרת, הולכת. לא לכולם גם יש את האפשרות הזאת. לעשות one way ticket, כאילו כזה לבד. אז מה, אז ספרי לנו. וואו, רוב הרגעים הם כאלה. מעטות הפעמים שאת יודעת בדיוק לאן את הולכת, מה את עושה. אבל היו לי כל כך הרבה רגעים כאלה במסע, וזה הרגעים לדעתי הכי יפים. כבר אני אספר לך עליהם, אבל היום אני יכולה להגיד לך שברגע שיש משהו שהוא הרבה יותר מבוסס, יש הרבה יותר פחד. וכשיש לי את הרגעים האלה, אני אומרת לעצמי, שימי לעצמך איזה מטפחת כזו על הפנים, או מסכה, תעצמי את העיניים, תזכרי את הרגעים התחלת בלי פחד ותרוצי, כאילו, עם אותה אמונה, עם אותה התמדה. אבל הרגעים האלה שהלכתי ולא ידעתי לאן, החל מהצעד הראשון שטסתי לארצות הברית ולא היה לי מושג מה יהיה, וכשהתחילה המלחמה ואמרתי, אוקיי, כאילו, עכשיו זה קורה והתוכנית הראשונה הולכת לצאת, ואני אגלה לך סוד, האמת לא ספרתי את זה עד היום. אבל את התוכנית הראשונה של אלי פתחתי להרשמה, כשלא היה לי עדיין את כל המרצים, כשלא ידעתי בדיוק איך זה ייראה, אבל האמנתי בזה מאוד. אמרתי לך מקודם, fake it till you make it, כאילו ידעתי גם שזה יקרה, וידעתי שיהיה לי את הכי טובים, ופתחתי את ההרשמה, עוד שלא היה לי את כל הספיקרים בתוכנית. אני מאמינה שככה צריך לעבוד. חד משמעית. אני ממש מאמינה שאם את תנסי כל הזמן, שזה להגיע לאיזושהי רמת שלמות מסוימת, ואז להתחיל... קודם כל תשווקי, קודם כל תראי שיש לך מה למכור, שיש ביקוש, שאנשים כל אחרי זה תתמודדי. גם אחר כך למצוא את המרצים וזה, שאת אומרת, יש תוכנית, היא נפתחת זה, יש מספר נרשמים, זה כבר יותר קל, אבל קודם לעשות את שנייה, את הבדיקה הזאת. מה, את לא יכולה לסגור עם אנשים, לסגור תוכנית, לבנות. אני רואה בעלי עסקים שנתקעים כל כך הרבה זמן על התכנון הזה, שמחכים לשלמות, אני ממש חושבת שהדרך שבה עבדת, כאילו תעשי את זה, אני כן לעשות, כולנו עושים את זה. כל מי לדעתי כל מי שמצליח, מתחיל כאילו ככה. קודם את מוכרת, אחרי זה את בונה סביב זה. לגמרי, כן, כן. כאילו צריך שיהיה כמובן למכור משהו שיש בסיס עליו, ואת יודעת שאת יכולה לספק אותו, ואת הרמה שאת מבטיחה. אבל ללכת על זה, לא לפחד. גם את התוכנית של ה-Next Gen לתיכונים בעצם, התחלתי לדבר עליה, לשווק אותה, זה היה לדעתי ביולי, שהבתי ספר בארצות הברית מתחילים בסוף אוגוסט, כאילו אפילו לא הבנתי, מזל שלא הבנתי את הטיימליין שלהם, כי אם לא הייתי מתחילה, את מבינה? מטורף. כן, והיה בית ספר אחד שהאמין בי מההתחלה, וברגע האחרון גם שכבר מתחילה השנה, הכניס בעצם את התוכנית, ומשם הכל היסטוריה, וגם אז דרך אגב, הוא אמר לי איך זה בנוי ומי הולך להיות, ולפעמים לא חשבתי על השאלות האלה, אבל את עונה בביטחון, את מראה שיש עם מי לעבוד. נכון. יש את הדברים שצריך כדי לגרום לזה לקרות, אז... נכון. גם הלקוח הראשון הכי קשה. אחר כך הכל מתחיל... אחר כך יש קשיים אחרים. נכון. בוא נקרא לזה ככה. נכון, כן, כן. זהו, ואם שאלת אותי מה אני מציעה בעצם לאנשים או יזמים שאולי מפחדים להתחיל, קודם כל, יש הרבה כישלונות בדרך, דרך אגב, או אני לא אוהבת לקרוא להם כישלונות, אני רואה את זה כמשהו שהשתבש, ואז את בוחרת אם זה לטובה או לא, תלוי מאוד במה את עושה. ואם את מרימה את עצמך וחושבת איך אני יכולה להוציא יותר טוב מהסיטואציה הזאת, אז השמיים הם הגבול, וזה דווקא נקודות מפנה שהכי יעצבו לטובה לדעתי את הדרך. נכון, אני גם לא רואה דברים ככישלונות, ובדיוק אתמול יצא לי להיפגש עם לקוחה שהיא נורא נורא נמצאת בצד המרצה, היא מאוד מרצה,
והעסק שלה עובד סבבה, ברמה שהיא עכשיו מגייסת עובדת, אבל היא לא יודעת למכור. כאילו, בתחילת העסק גייסה מלא לקוחות, איכשהו, 2 עובדת, לא גייסה בשנה האחרונה אף אחד, ואחד הדברים שאמרתי לה אתמול בפגישה, אמרתי לה, תקשיבי, את לא קיבלת מספיק כפות. את לא יכולה לגייס עכשיו עובדת, את לא קיבלת מספיק כפות. אמרתי לה, את צריכה לקבל עכשיו מלא פעמים לא. כאילו שהתוצאה שאת רוצה לקבל, שלא תהיה משהו לגייס 10 לקוחות חדשים, כי זה אני לא יודעת להבטיח, כן יקרה, לא יקרה. תקבלי 100 פעמים לא. אני רוצה ש100 אנשים יגידו לך לא מעוניין. נכון. אז היא בהתחלה הסתכלה עליי, מה, למה, זה, עכשיו. אמרתי לה, תקשיבי, קודם כל זה יעזור לך עם הקטע של הריצוי. נכון. ודבר שני, יהיה לך את הביטחון שאת יודעת לייצר כסף. את רוצה לגייס עובדת. איפה העתיד? את לא יכולה. נכון. ואני באמת מרגישה שכאילו, את חייבת קודם כל לקבל כאילו את הסתירות האלה, שאני לא מרגישה שזה כישלון, להפך, זה רק מעצב, זה רק מרים. והתוצאה, שמגדירים את התוצאה כמשהו שתלוי בנו, לקבל 100 פעמים לא, זה יותר אפשרי, נקרא לזה ככה, ואני גם מסתכלת על התוצאה הזאת כמשהו חיובי. סירבת לי, אמרת לי שאת לא רוצה את השירות שלי, מעולה, זה כאילו עוד וי לסמן, וזה לא שובר אותך, לא הצלחתי לגייס. זה מאוד מלמד. נכון, וזה מפתח, ואת לא רואה את זה ככישלון, את כאילו מגדירה את זה מראש. היא אומרת לי, אבל אולי אני 10 הראשונים 5 יגידו לי כן. אמרתי לה, מעולה, בכל זאת תמשיכי ל100. נכון, לומדים הרבה יותר מהלא, מאשר כן. לומדים משניהם האמת, אבל זה באמת הכרחי בדרך. גם אנשים לא כזה אומרים לא בינינו, בואי. אנשים לא אומרים לא? לא. מי אומר לא? מה זאת אומרת? למה? את שמעת פעם מישהו שבא אומר, סליחה, אני לא מעוניין? נדיר. בדרך כלל יגידו, אני צריך לחשוב על זה, אני תייעץ עם אשתי, לא יודע, לא זה, אולי כן, אולי לא, אולי אחרי החגים. כן, כן, כן. זה לא באמת אומרים לך לא, למרות שהוא בראש שלו כבר יודע שזה לא. נכון. אבל גם להוציא ממנו את התשובה הזאת, הסופית, זה גם אתגר, כי רוב האנשים לא יבואו ויגידו לך. נכון. זה לא נעים לבוא ולהגיד למישהו לא. כן, משתמשים בדרך היפה, מה שנקרא. כן. צד שני, גם יש אנשים שבאמת רוצים להתייעץ עם האישה, או באמת רוצים לחשוב, או באמת רוצים זה, אז אם אתה נמצא במקום המרצה, אני חוזרת שוב אז היא ישר יכולה להניח שהוא לא רוצה, ואז היא, אבל אולי השירות שלך יכול עכשיו לעזור לו בטירוף, ולשנות לו את החיים, כאילו. כן, צריך להיות מאוד קשוב, לדעתי, לצרכים של הלקוחות, למה חשוב להם, נכון. ואז מתחברים בערכים, בחזון, במה אתם רוצים לעשות ולבנות ביחד. נכון. זה לרוב, לא מדברים על מסטיק שמוכרים במכולת, נכון. וזה שקל או 5 שקלים. נכון. דובר על ערך. מלא ערך ומלא כסף והשקעה, והרבה פעמים גם ההשקעה היא דו צדדית. נכון. זאת אומרת, נגיד מישהו עכשיו רוצה להירשם עכשיו למיזם שלך, הוא מודע לזה שזה לא רק לשלם כסף, זה ממש לעשות שינוי, זה לעבוד, זה לעשות, זה להשקיע, זה לא, כאילו זה לא, את לא, הוא צריך ממש להתמסר לזה. נכון. ומי שלא מתמסר, אז זה לא שווה. נכון, לגמרי. כן, ומי שמתמסר מקבל את כל הערך שבעולם. לגמרי.